אני שואל אותך בפעם האחרונה, איפה זה? אני אומר לך בפעם 5481, אני לא יודע. מספיק עם השקרים האלה. בתאריך ה-20 לנובמבר, יום A, נמצא החשוד, מוציא ממחסן הציוד, בשביל לערוך תרגיל בימוי בסמינר הקיבוצים. בין הציוד שנלקח נמצא מצלמת וידאו פנסוניק E130, חצובה MANF מספר 3, פנס הלוגן מספר 7, פילטר ספיה למצלמת פנסוניק, סט סאונד מספר 7, בום טלסקופי לסט סאונד, וקלקר לתאורה 70/40. שנלקחו, אני מזכיר, לתרגיל בסמינר הקיבוצים. החתימה שלך בתחתית העמוד? כן, זאת החתימה שלי. אבל זה לא שאני לקחתי את הציוד, אני לא סיימתי. ב-24 לחודש, יום א' בנובמבר, נמצא החשוד מחזיר את הציוד למחסן הציוד, מלבד הקלקר 70/40. לטענתו של החשוד, הוא אומר, זה לא אני החזרתי את הציוד למחסן ציוד, אלא חברי שחתם בשמו. האם זה נכון? נכון, אבל רוני נשבע לי שלא לקח קלקר. או שאתה אומר לי איפה הקלקר שלי, או שאתה לא מסיים את התואר. על שנה ה' שמעת? בבקשה, רק לא שנה ה'. תקשיב, אני באמת לא יודע איפה הקלקר, אנחנו לא השתמשנו בו, אני נשבע לך. אתה נשבע. אתה חושב שנולדתי אתמול. תקשיב, עוד רגע מתחיל לשיעור דובדבני והבן אדם רושם חיסורים, הוא לא נורמלי הבן אדם הזה. אתה לא זז מפה. עד שאתה לא אומר לי איפה אתה והרוני שלך לקחתם את הקלקר שלי, איפה החבאתם אותו ומה עשיתם איתו. אבל אני אומר לך שאני באמת לא יודע איפה הקלקר, אנחנו לא השתמשנו בקלקר. וגם אם לקחנו את הקלקר, זה כולה קלקר! זה כולה קלקר! כולה קלקר! כולה קלקר! כולה קלקר! אתה יודע כמה פעמים אני שומע? זה כולה קלקר! כולה קלקר! אתה יודע כמה קלקרים נעלמים פה בשנה? אתה יודע? אתה יודע כמה זה עולה? אתה יודע? בהתחלה זה קלקר, אחרי זה ממשיך לקבל מוניטור, פתאום חסרות סוללות! כמה פעמים אמרו לכם, הקלפה צריכה להיות מנותקת מהמצלמה. היא צריכה להיות צמודה לחצובה. מה לא ברור? אז אני אקנה קלקר חדש, תקשיב, אני לא רוצה את הקלקר החדש, אני רוצה את הקלקר הישן. מה זה משנה לך איזה קלקר? קלקר זה קלקר! בבקשה, נו, יש לי 3 חיסורים. אתה לא מבין מה יקרה לי. בלילי, איפה אתה? אנחנו מחכים לך בישיבת הנהלה. בדיוק התחלנו לדבר על הרעיון הזה שהבאת, להכניס את הברת תות לקפיטריה. תגיד לי, אתה עוד פעם היה לי פה סטודנטים במכללה? עוד פעם על הקלקר הזה? אתה, עוף השיעור.